בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. שאלה שחוזרת הרבה הרבה מאוד פעמים, איך מוצאים את הזיווג? מה נעשה כדי למצוא את הזיווג שלנו? למעשה, יש כמה וכמה תשובות, ואנחנו רואים שכל התשובות מסתובבות על נקודה אחת, תפילה. ככל שאנחנו זוכים להתפלל, אנחנו זוכים לקרב ולמצוא את הזיווג שלנו. אבל גם חזל וגם הצדיקים הדגישו לנו שיש כמה נקודות של תפילה שעל ידם אנחנו זוכים במיוחד, זה פועל במיוחד לבניין של מציאת הזיווג. רבנו כותב בספר המידות, על ידי אמירת שירת הים, כל יום להגיד אמירת שירת הים, ומי שיכול או מי שיכולה להגיד את זה לפני עלות השחר או בזמן עלות השחר, שירת הים זה פועל פעולה גדולה מאוד, זה כוח גדול מאוד לקרב ולמצוא את הזיווג. דבר נוסף שאומרים חז"ל זה להגיד פרק שירה. מי שמחפש את זיווגו ויכול להגיד כל יום פרק שירה, מה טוב. ואם אפשר כל יום, אפשר גם לחלק את זה. כל יום להתקדם בשירה, בפרק שירה. שתי התפילות האלה, פרק שירה ושירת הים, זה כוח גדול מאוד, פעולה גדולה מאוד למצוא את הזיווג. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.